אוקיי, עכשיו זה מחליט. סבבה, רטני, תראו יש פה את הקופסה עם בגובה הנכון. זה 12.5. אפשר להתחיל? כן, יאללה, 9 שניות. צריכה להתחיל מהקופסה. 3, 2, 1, ו... ארבע, 5, 6, 7, 8, 9, 10. שש, 7, 8, 9, 10. הלאה, יד שנייה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יאללה, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. זהו. יאללה, סנצ'ים. לגעת ברצפה, כל אחד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, אחרון. יס, כל הכבוד, הלאה. ברבי. שתיים. 3, 4, 5. בשבילך, דין.
מה העניינים, אביב? 6? לא מפריע. 7. 8. בעיות. יאללה שני. 9. 10. 12. 13. 14. עד ב5:30. 15. 16. 17. 18. עוד 2. כל הכבוד. 6:23. משהו להגיד לצופים? על איזה מהם את עושה? מה זה? שום אוויר, שחרר רגליים. אתה לזוז מהפריים. אמרנו 6:33? 23. עכשיו אנחנו ב7:10. אין בעיה, עוד חצי דקה אני אתן, סבבה. יש לך עוד 40 שניות. כפי שהרגליים מכוונות לך כמו שצריך, שהמשקל בסבבה, ההתנגדות. הלאה, יש לך חצי דקה בדיוק עכשיו. אתה עושה אופן? מה אתה עושה פה? בישים. אה? בישים. הוא בישים? לא. אני בישים. יש לך עוד 13 שניות. תעשה השיר. אנחנו על 0, חדש. יאללה שני, יש לך את זה בעוד 3, 2, 1 ו... לאט לאט. יש לך מספיק זמן. לנשום ולמצוא קצב.
ב-2000. מה קרה 2.7? פה 500 מטר? לא. לא. לא, יותר מבסדר. זה בסדר. זה קצב כמעט של 250 מטר לדקה. שני, אנחנו על 10 דקות ו10 שניות. אני יודע שאני מפציץ בחלק הראשון. חלק שני, שוחק. אני גמור. מי אתם בסוף? אני רוצה... דודי מציק לי. דודי מציק? הוא לא ישחרר. איך? בסדר, לתת לנו נתונים או שתוצא שקט? רוצה לעבור לעשות יום סיירות יאללה, בואו מעולה. מה שאנחנו הולכים לעשות, שלומי ברוך הבא, אנחנו נותנים כיוון, שתי דקות ראשונות נעשה קארדו, זאת אומרת כיוון אירובי. באמת בקצב מעולה. ניסו לא להפרש מהרמה של מסביב, ניסו לעבור שם במסביב. אחרי זה אנחנו מביאים לנמות, ואנחנו יוצאים לשני סבבים. אנחנו על 12 דקות. סביב ראשון, נרים את המוד, יהיה גובה הכתפיים, מפה, מרחיקים כמה שיותר גבוהים, גם נצא לשמונה חברות של כל ירדה לספורט. ברור, עד מתחת לקרה בדרך, והגיעה כלפי מים. סיימתי את זה, מהדק בחידה, ויוצא לשמונה חברות של פושפרס, חיפוף קטן בברכיים, ומשם לחיצה מתפרדת. יש לך 6 דקות. סיימתי את זה, עומדת בדרך. המון למנת של קליעה, ואני מבצע 12 תנועות אקטיביות עם שורש כף היד לכיוון המוטי. בצורה הזאת, המרחיקים נשארים מעולים, ואני רוצה קצת לחמם את הגריד. סיימנו את זה, יהיה לנו 4 חזרות של לינצ'בורג, ידיים ידות במבטא, קילומטר? כמו בצד של שכיבת צמיחה, זה יכול להיות שכיבת צמיחה רגילה, והיא יכולה גם להיות על הברכיים, וישבו חזרה למעלה. אז יש לנו 4 כאלה, וכשסיימנו את זה, שוכבים על הבטן ל10 שיטות גב, הרמה של החזר בברכיים, סיימנו את זה, ונכנסים לסיבוב נוסף. שאלות על לפה. מה שעשינו פה זה רק עבודה טיפוסית מהשאלות. יופי! חברים, בואו נתחיל בלעלות דופק, נתחיל להתחמם. תודה עומר, תודה עומר. אנחנו על 14 דקות.
תרגיש עד לקראת הסוף. כל הכבוד. כפיים לשני. אפשר לעצור? מה עושים? לפחות את זה?